השאלה היא שאני חווה שאני במרמור עצום ומאשימה ואין לי את מי. זאת אומרת, אני מבינה שאין לי את מי. אוקיי. אין לי את מי, אני פשוט... מה זאת אומרת, אין לך את מי? אין לי את מי, ברור לי ש... ש? אין לי את מי פעם את מה שאת ההורים, את החברים, את זה שמולי, את הקיר, את ה... עכשיו, אין לי כבר פרונט, אין לי פרונט את מילה שלי. אוקיי, עכשיו, אוקיי, אז אני משלמה את עצמי, וגם זה לא עובד. וגם זה לא עובד. אני פשוט ב... כמו שדיברנו פעם שעברה, כאילו בחיסרון ענק, ואין לי... כאילו, זה כבר, מה לא עשיתי? זהו, חרפנת, אני תחופנת. כבר אני פעם ככה, פעם ככה. אין, כבר אני כאילו מן הפגשה כזאת שלי. מה קורה לי? כאילו, מה קורה לי? אוקיי. אם היה לך את ההיפוך, מה ההפך? את עכשיו במצב, נכון? מה ההפך של המצב הזה? הכל מדהים, אתה ללא תנאי... לא, זה לא נכון. כי את כבר בלהאשים, בואי נתקדם. את בלהאשים. על מה את מאשימה? מה דוגמה? אמרת, אין לי את מי להאשים. במה את מאשימה? מאשימה? במה את רוצה להאשים? בקיום. בדבר הזה שהוא קיים והוא חסר כל הזמן. עכשיו, השאלה היא זה כמה פעמים אני צריך לחזור על אותו תשובה. ולחזור על אותו תשובה עוד פעם. התשובה... אוקיי. אז אני מסביר לך, תקשיבי. אם את נמצאת בתוך עולם של הגדרות, תמיד יהיה חסרונות. את מבינה? כן. מה הבנת? שברגע שאני מגדירה, כל מה שאני מגדירה, ברגע שאני פותחת עכשיו את הפה, ואומרת, לפני הפה, במחשבה אפילו. אפילו במחשבה. אבל שחשבת משהו, חשבת, הנה, ימין, שמאל, הלאה, אתמול, היום. מה אתה עכשיו? אם חשבת משהו, זה נקרא הגדרות. אוקיי. אוקיי, אז מה קורה? אז מתחיל המרמור והאשמה... למה? לא אשר מתחיל המרמור, אבל זה הרעיון. למה אבל? למה מחויב שאם יהיו הגדרות, יהיו חסרונות? כי יש פה בעצם, אני מתייחסת למשהו. יש לי יחס למשהו. אוקיי. ואני לא יכולה להיות בלי יחס לכלום. אז מה הבעיה בזה? אבל למה זה יוצר חסרונות? זה יוצר חסרונות כי... תמיד יש מחשבה על אותו דבר. אבל למה זה חיסרון? זה חיסרון כי אתה רוצה להיות בלי המחשבה הזאת. למה בלי המחשבה? מה הבעיה במחשבה? כי המחשבה יוצרת איזושהי התנהלות, איזושהי תנועה. לא תמיד, לא, ואם היא לא יוצרת תנועה? היא יוצרת תנועה. בואי אני אסביר לך, תקשיבי עוד פעם. יש תודעה, את, שנמצאת בגוף, בסדר? את. עכשיו, התודעה הזאת חושבת על שולחן, על משהו. חושבת, משהו, חושבת. עכשיו, כשאת חושבת על משהו, זה בעצם אומרת שאת חושבת, זה בעצם אומרת שיש משהו שאת לא חושבת עליו. אם את אומרת, אין שולחן, בעצם בחוויה שלך את אומרת, פה אין, כיסא, אין זה, אין זה, אין זה, יש מה דברים שאין. אז איך את רוצה לחוות שיש הכל? מבינה? אי אפשר, זה חסר. אז איך אני מראה? רגע, מה הבנת? הבנתי שברגע שאני חושבת על משהו, אז... לא משנה מה. לא משנה מה, אז יש גם את כל מה שהוא לא. נכון. יכול להיות משהו בלי שיהיה משהו שהוא לא? לא. תמיד יש משהו שהוא לא. כל דבר יש משהו שהוא לא. כל הלא מקיף אותו. כל מה שלא הוא. כל מה שלא. שזה הכל, אוקיי. מה הדבר היחיד שאין משהו שהוא לא? נגיד זה... זה לא זה. זה, זה לא זה. מה הדבר היחיד שאין משהו שהוא לא? כלום בעיקרון. כי כלום, אין משהו שהוא לא. כלום, כאילו, איפה הוא לא מה? להגיד, זה הכל, זה כלום, זה אותו דבר. נכון. אז הכלום הזה... רגע, אבל לפני הכלום. כשאת חושבת על משהו מוגדר, אפילו שאת חושבת את המחשבה הכי בסיסית שקוראים לה, מה המחשבה הכי בסיסית? אני. אני? חשבת? ישר. זאת אומרת, משהו לא אני. נכון. משהו לא אני, פירושו, חיסרון. נכון. יפה. זה, את מבינה את זה? מבינה, ממש. זה לא משנה אם יש אלוהים, אם אין אלוהים, אם תאשימי אותו, אם לא תאשימי אותו, אם הוא יגיד לך, יהיה גן עדן מחר, לא משנה. תכלס. אני, פירושו, חסר. נכון.
איך אני מגיעה ללפני אני? רגע, רגע, עכשיו, יש רק דרך אחת לצאת מהאני הזה, להשתחרר החוצה מהדבר. על ידי שחוזרים למה שזה לא אני. עכשיו, איך חוזרים למה שזה לא אני? איך? אז קודם כל, יש הרבה עצות, וכל העצות טובות. אבל הן טובות אם הולכים עם העצות עד הסוף. למה? תסתכלי, יש את העולם, ויש אותך, ובסוף כל הדברים מתנקזים לאני ולא אני. בסוף את יכולה לעשות חלוקה שרירותית על כל העולם, אני ולא, אני וכל השאר. עכשיו, אבל אם נלך עד הסוף, יש מאחורי האני והלא אני, יש משהו שהוא לא אני ולא לא אני. הוא גם וגם אולי. עכשיו, זאת אומרת שאם הולכים עד הסוף עם משהו, בעצם יוצאים מהאני לפניו. אוקיי, אז זה אני מבינה, אני שומעת אותך ואני מבינה, וזה נשמע לי הגיוני. עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, מה אני מציע? עכשיו, איך אני מציע בעצה שלי? את יושבת על הכיסא, ואת מנסה להתרכז עם עצמך. עכשיו, לא לחשוב על העולם מבחוץ, להתרכז, לשאול את עצמך, מה אני בטוחה בו? אבל לא בכאילו. כאילו, לשאול את עצמך, יש משהו שאני בטוחה בו? כאילו, איך שבא לך, כאילו, קופצת לך, נגיד את יושבת על הכיסא, ובא לך מחשבה. מחשבה, איפה אני הולכת, מה אני עושה, מחשבה. עכשיו, את צריכה לשאול את עצמך, האם המחשבה הזאת היא מוחלטת, האם היא בטוח נכונה? כל מחשבה שקופצת לך, האם היא בטוח נכונה? האם היא בטוח נכונה? אם את עושה את זה מספיק פעמים, אז מעט נעלמת. רגע, רגע, שמעת מה אמרתי? 100% זה עובד. עכשיו, מה הבנת? הבנתי שאם אני אלך אפילו עם דבר אחד עד הסוף, אשאל עליו, האם... הסוף זה הסוף. זה לא עד כמעט עד הסוף. סוף? הנה זה הסוף. אז אתן לך דוגמה נביא. כן. שכבתי היום במיטה, והייתה לי מחשבה לקום מהמיטה. אמרתי, רגע, את בטוחה ש... בטוח שאתה רוצה לקום מהמיטה? בטוח שאתה רוצה לקום? אמרתי, לא. מה שבי אמר לו, אני שכה בטוח. שכבתי, ממש, כאילו, התאמצתי לי. כבר ראיתי שאני כבר, כאילו, הגוף שלי כבר עוד מעט זז מעצמו. ממש זז מעצמו. בסוף זה עצמן עצמו, כאילו, אתה אומר לי למה הוא זז מעצמו? אמרתי לך פעם שיבוא מצב שאת תמשיכי לישון. אוקיי, שנייה. טוב, הציור הלך. אבל בסדר, הוא הלך, הגוף זז מעצמו, והמחשבה לא יכולה להישאר במיטה, זה הקטע. לא הצלחתי להשאיר את המחשבה במיטה. לא, אבל אני לקחתי את זה, אבל אני אמרתי משהו אחר. מה אמרת? תגיד לי בדוגמה הזו, מה הייתי צריכה לעשות? תקשיבי, אני רוצה להסביר לך, זה לא מה הייתי צריכה לעשות. תראי, את אמרת, האם אני בטוחה שאני צריכה לקום במיטה? כן. יכולה גם להיות מחשבה הפוכה. האם אני בטוחה שאני צריכה להישאר במיטה? אולי אני צריכה לקום. גם יכולה להיות מחשבה הפוכה. למה אני צריכה להישאר? אולי אני צריכה לקום. שאלתי אותה, וכאילו הלכתי, אבל יותר כל הזמן, בעיקרון הכוונה שלי פנימית הייתה להישאר. אבל לא משנה, לא משנה, תקשיבי. אני מדבר על תהליך של זיכוך, של אמת. מה זאת אומרת אמת? אמת הכוונה היא שאת לא חושבת שום דבר בצורה שונה ממה שהוא באמת. עכשיו, מה זה אמת? אמת זה מה שאת חושבת, אמת. דוגמה, יש פיל? לא. יש שולחן? כן. זאת אומרת, יש בתוכך מנגנון של אמת ושקר. יש, המנגנון קיים. עכשיו, את צריכה להיצמד לאמת שלך. זאת אומרת, לפי מה שאת מבינה מה זה אמת ושקר, תוודאי שאת תמיד נמצאת על הקצה האחרון של האמת. מבינה? לפי מה שאת מבינה. בכל פעולה. כי נגיד בן אדם אומר, תצמד לאמת, לאיזה אמת אני אצמד? כלום. אומרים לך, יש פיל, אומרים לך, אתה יודע מה זה אמת? לא, אני לא יודע מה זה אמת. כל אחד יודע מה זה אמת. כואב לך הראש? יש לך יד? כן. אולי אין לך? לא. יש לי. זאת אומרת, אתה יודע מה זה אמת. אתה יודע להבדיל בין אמת לשקר, יש לך עכשיו. אבל בן אדם צריך לוודא שהוא נצמד לאמת כפי מה שהוא מבין אותו. שהוא לא מעיז להגיד או לחשוב דבר שהוא לא נכון לפי מה שהוא מבין מה האמת. שהוא יכול לעמוד מול המציאות באופן מוחלט ולהגיד אני איש אמת. אין שום דבר שאני סותר מהאמת עם מין השמאל אפילו לא כחוט השערה, באופן מוחלט. עכשיו, אם בן אדם עושה את זה, האמת שלו מתחילה לזכך אותו, הוא מתחיל לראות את הדברים
בצורות שונות. זאת אומרת, משהו היה בטוח, הוא נהיה לא בטוח, משהו לא היה בטוח, הוא פתאום כן נהיה בטוח. אז אם את נצמדת לאמת, את עוברת טרנספורמציה, בסדר? שבסוף את בטוחה בשום דבר, ואת לא בטוחה בשום דבר. זאת אומרת, את לא בטוחה בשום דבר ממשי, את בטוחה בשום דבר. כי שום דבר הוא לא מוחלט. עכשיו, מה זה אומר בפועל? זה אומר ביום יום, תקשיבי, זה לא משנה אם את כמה מהמיטה, וזה לא משנה אם את לא כמה, זה לא משנה. משנה המחשבות שרצות. אני צריכה, אני רוצה, אני חושבת, אני יודעת, אני מבינה, אני שואלת. מחשבות, כל מה, משהו, משהו. אני חושבת ש, אני זה ש, שאלות, תשובות, כל הזמן רץ. האם באמת זה ככה? אם אני לא יודעת, אז מה האמת? לא יודעת. לא יודעת, נכון? לא יודעת. אם אני לא יודעת, אני לא יודעת. אבל אם אתה לא יודע, אתה משחק אותה שאתה יודע, נדפקת. לא. אבוד לך. לא, אתה לא צריך לוודא. תצמד לאמת שלך, בתחושה. מה אתה מרגיש? שאתה יודע? תבדוק, יש לך את השכל ואת הרגש. יש בתוכם, אתה בודק. אם אתה נראה לך שזה הגיוני, אתה מרגיש שזה הגיוני. לפעמים הרגש אומר לך, לא, השכל לא מדויק. לפעמים אתה מרגיש משהו, אבל השכל אומר לך, תקשיב, אתה לא, מה שאתה מרגיש זה לא בדיוק. לא, אז מה? שניהם, הרגש עושה, כלום. אם הם לא מסכימים. אם הם לא מסכימים. סימן שאתה טועה. אה. אם השכל שלך אומר לך משהו, ואתה מרגיש שזה לא מדויק, זה אומר שהשכל לא צודק. הוא לא צודק באופן מוחלט. והרגש צודק? לא, הרגש אמר לך בסך הכל שהוא לא צודק. לא, רגע שנייה. אם הרגש אומר לך את צריכה ככה, והשכל אומר לך את צריכה ככה, מסקנה שניהם טועים. כי לא יכול להיות שגם ככה וגם ככה. אולי כן יכול להיות. לא יודע, צריך לבדוק. אבל אם בן אדם יש לו ספק לגבי עצמו, זאת אומרת שהוא לא חושב שהוא אומר את האמת. דוגמה, הרגש שלך אומר לך, אל תלכי לעבוד. השכל שלך אומר לך, תלכי לעבוד. נכון. נניח, אין, עצר אותי. עכשיו, יש פה ויכוח, למה? כל הזמן. נכון? לא צריך להשתחל לך. עכשיו, בסדר, אני אסביר לך, למה? שניהם טועים בעיקרון. הם רוצים שתגיעי למצב שאת גם הולכת לעבוד וגם לא הולכת בו זמנית. את מבינה לכן איך את אומר לך, תלכי, ואת אומר לך, תלכי. כי שניהם רוצים. כי צריכה בסוף גם לעבוד וגם לא לעבוד בו זמנית. אבל בכל מקרה, כשאחד אומר ככה ואחד אומר ככה, מסקנה, שניהם לא צודקים. כן, מה זה לעבוד? רגע, מסקנה שקודם כל אתה יודע ששניהם לא צודקים. אוקיי. מכאן בוא נמשיך. שניהם לא צודקים, אני מוכנה לקבל את זה, זה מרגיש לי נכון מה שאתה אומר. אוקיי? שניהם לא צודקים. העניין הוא... תקשיבי, את רואה פה שולחן. יש שולחן, יש. משהו יש, לא שולחן. משהו יש, יש. אבל אם אנחנו מסתכלים באופן מוחלט, אין הבדל בין השלן. במוחלט, אחי.